מאוד מאוד מיוחד, לכבוד יום העצמאות. יום העצמאות יש אווירה מופלת, מעין בוסם שהמדינה שמה. ריח של מנגלים, כיף באוויר. זה הזמן לפתוח. קוק יין, בירה. היום המתכון שלנו, אנחנו נעשה צ'יזבורגר כשר. לקחנו את המתכון האמריקאי והפכנו אותו לכשר. משהו מאוד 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 כיפי, טעים בפה, כבוד יום העצמאות. יש לנו פלאפל, יש לנו את כל המאכלים שיש. הפעם נעשה צ'יזבורגר כשר. שיהיה לך. נתחיל עם המצרכים. טיפ טיפה מלח, אנחנו אוהבים אותו. את הבשר. כיפי כזה, זה הבשר עצמו הוא מצלעות, כמו שאתם רואים, שומני מאוד, כיפי מאוד בפה, במיוחד ליום העצמאות, לערבב אותו כמו שצריך. והגבינה עצמה, הגבינה הצהובה עצמה, היא גבינה טבעונית, כן, יצא משהו נחמד מהטבעונים. תעשה זום, תראה להם פה את כל השומן הכיפי הזה שנמס בפה תוך כדי. משחקים איתו, משטחים, עושה זום טיפה. בדיוק. לוקחים את הגבינה שלנו, הטבעונית, עוד 100 גרם. כמו שאתם שמים לב, הגבינה מבצבצת, זה בסדר, זה כיף, נחמד. זה כל ה-300-350 גרם. של המבורגר, של קציצה משובחת, צלעות, קצת מלח, זה הכל, לא פלפל, לא כלום, ככה בדיוק. פלפל ותבלינים נוספים, להפוך את זה לקבב, אנחנו לא רוצים, אנחנו רוצים להרגיש את הטעם של הקציצה עצמה, זה הכל. ככה, נכנס לגריל. כל הקציצה היפה הזאת תיכנס עכשיו למנגל הרותח שלנו, אנחנו משתמשים בכל מן. טוב, זה יופי. רק להקשיב לזה. נותנים לקציצה שלנו היפה לנוח, נסגור בינתיים את הגריל. כל מה שנשאר להגיד זה חג עצמאות שמח, תפיצו את הריח, תפיצו את הבושם שלנו ביום הזה.